של חייל אלמוני בשם ויליאם שייקספיר, שקבור בירושלים. אבל בכל זאת, ויליאם שייקספיר זה דמות של הארי פוטר. בקיצור, צילמו את זה והפיצו, ופתאום התחילו מבקרים לטייל. הגנן אומר, הוא לא מאמין שהוא עובר על הדשא ומפריעים לו כל פעם איפה זה הקבר של הארי פוטר. הארי פוטר, הוא לא יודע מה רוצים ממנו בהתחלה, אבל היום אתה נכנס לגנן, אתה אומר לו בוקר טוב, אומר זה שם בסוף, תספור מהזה. אז זה הקבר של הארי פוטר. היה. קראו לו. כן, מה לעשות? לא, ממש, היא לא ידעה שהוא קבור כאן. יש מאות אנשים שנקראים הארי פוטר. יש מאות אנשים שנקראים הארי פוטר. הארי זה שם מאוד פופולרי. פוטר אני מניח שגם. קצת פחות אולי, אבל הארי פוטר, השילוב הזה זה שילוב שקיים. והבחור הזה נקבר כאן. עיריית רמלה החליטה לעשות גימיק מהעניין הזה. אם כולם עולים לרגל, למה לא נפרסם? אם לא נפרסם, למה לא עוזבים את המשפחה שתבואו, נעשה להם אירוח, יחסי ציבור? מסתבר שהמשפחה שלו לא כך רצתה להיכנס ליחסי ציבור של עיריית רמלה, לא הגיעו לכאן לצורך מסע יחסי הציבור של עיריית רמלה, אבל עיריית רמלה מפרסמת את זה באתר שלה, תבואו לבקר, ויש כאן את הקבר של הארי פוטר. אז הנה אתם רואים את הארי פוטר, זה ככה חיבוק, כן, חיוך נחמד. אנחנו נמשיך לכיוון הזה. ודרך אגב, אני אעבור, אני לא אעצור. כרגע אמרו לי שיש כאן איזשהו קבר. אני תמיד חשבתי שהקברים האחרונים הם שם בסוף. מסתבר שיש כאן קבר שאמר לי פה בשם שי רוזן, שהוא חוקר את כל הנושא של בכלל, של התקופה הזאת ודברים. הוא גם כתב מסלול מאוד מעניין כאן על המקום הזה, והוא אמר במבצע חורב, להזכירכם, מבצע חורב זה כיבוש סיני במלחמת השחרור. כן, כבשנו את סיני. ו5 מטוסים בריטים שהתערבו בקרב, כן, דחפו את האף לאיפה שלא צריך, הופלו. ואמרתי לכם, הם נקברו כאן. וזה היה בינואר ב-49, וממש אחד שהלך לחפש אותם, הוא הגיע האחרון, והוא החלל האחרון שקבור כאן בהמשך. ינואר 49 הוא נקבר כאן. זה ככה בתוך השורה מצאו איזה מקום פנוי וקברו אותו. אנחנו ברשותכם הולכים, אתם רואים את הצלב הזה. מימין לצלב אני הולך קצת ואני אעצור שם, תראו אותי. בסדר? אדון מדריך, אפשר שאלה? כן. איך אתה מסביר את המואזין שנכנס ב-11:25? זה במקרה. במקרה, במקרה. לא שמעת את ההסבר קודם.